מפחד. מה, אתה רציני? כן. די! מה? תגידו אותה, תגיד לי. זה עוד 50% בין 50% בעל, אתה יודע, 100%. בוקר טוב, אז היום יש לנו ולוג מרגש במיוחד. בוקר טוב לקוסטה. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לנעמי, שיושבת שם בנוח. טוב, בגדול, היום הולכת להיות לי בדיקה של סקירה ראשונה, אני חושבת שקוראים לזה, אני כבר לא זוכרת. כן, סקירה ראשונה. עברתי את כל הדברים האלה עם נעמי, אבל גם בסיבוב הזה זה כאילו הכל חדש, אני לא זוכרת שום דבר. הסיבה לכך שזה משהו מאוד מרגש, זה שאנחנו ככל הנראה אמורים לדעת האם זה בן או בת. אז תעצור את הסרטון, תרשמו לי למטה מה אתם חושבים. אני חשבתי על זה היום כשהתאפרתי, גם אמרתי לקוסטה. בטח, מי שצופה בסרטון הזה, זה לא רק אנשים שרשמים עליי כבר הרבה זמן, אלא גם הרבה נשים שאולי בהיריון וגילו אותי דרך זה. אז היי, קודם כל, נעים מאוד, קוראים לי ויקה, למקרה שאתם עדיין לא מכירים אותי, אני מאוד אשמח אם תרשמו לערוץ שלי. יש לי תכנים ממש כיפים ומגניבים, יעידו הבנות למטה, אל תעשו לי פתיחות, תרשמו בתגובות שזה מגניב פה וכיף פה. יש פה ולוגים, ויש פה דיבורים על איפור, ויש פה בישולים, ויש פה טיולים, ויש פה דיבורים על ילדים. בקיצור, כן, יש פה מלא דברים כיפים כזה, לייפסטייל מגניב, אז רק תלחצו על הכפתור האדום שכתוב שם סאבסקרייב, וגם על הפעמון כדי שזה יתריע לכם ולא תפספסו אותי. מה התוכנית בעצם? עכשיו אנחנו מקפיצים את הגברת, אנחנו מקפיצים אותה לגן, וישר אחרי זה אנחנו נוסעים לבדיקה הזאת בעצם. ברגע שאני יודעת אם זה בן או בת, יש מישהי שהולכת לעשות לי משהו מגניב, אתם תראו את זה עוד כמה עוד איזה כמה דקות בערך, אבל בשבילי זה כבר יהיה מחר. אני הולכת להגיד לה האם זה בן או בת, והיא הולכת לעשות לי משהו מגניב בהתאם לזה. מחר, אגב, היום יום חמישי, כן? יום שישי, אנחנו הולכים לבוא להורים שלי, ככה קצת עם המשפחה הקרובה. זה מין baby reveal כזה למשפחה, אז הולך להיות ממש ממש נראה לי מרגש. עם נעמי לא עשיתי את זה, לא יודעת למה, יכול להיות שהייתי כזה יותר מדי לחוצה, יותר מדי זה, עכשיו כאילו אני כזה יותר רגועה בקטעים האלה, אז כזה אשכרה חשבתי על לעשות דבר כזה. בקיצור, כן, אז אני חושבת שאנחנו נתחיל כאן את הוולוג באנרגיות חיוביות, באנרגיות מורמות. יש לך עוד משהו להוסיף? תהנו. שלום, היום יום שישי, יום אחרי. אז אנחנו בדרך להורים שלי עכשיו. בדיוק היינו במעלית ואני אומרת לקוסטה, אני כאילו, פתאום התחלתי להתרגש כזה, הלב שלי התחיל לדפוק. קיצר, אתמול קיבלתי עוגה ממש מגניבה שמישהי עשתה לי במיוחד. עכשיו הקטו זה של העוגה הזאת, זה שעכשיו כאילו כולם הולכים להיות אצלנו והכל, ואם זה יהיה בן, אז בפנים כשיחתכו אותה זה יהיה כחול, ואם זה בת, אז כשיחתכו אותה אז בפנים של העוגה יהיה ורוד. עכשיו אני ישר רוצה לעשות דיסקליימר קטן. מי שמכיר אותי ומי שיודע את מכיר את הערוץ שלי יודע שזה שלמשל נעמי בת, זה לא אומר שהיא כל הזמן בוורוד, וכאילו אני מלבישה אותה מלא ניטרלי ומלא כאילו בכל קשת הצבעים. הסיבה לכך שעשיתי את זה ורוד וכחול, שזה כאילו הכי כזה, איך להגיד, צפוי, זה פשוט כזה שיהיה קל לכולם ישר להבין. זה לא בגלל שמבחינתי אם זה בת אז כל החדר שלי יהיה ורוד, ואם זה בן אז כל החדר שלו יהיה כחול. יהיה לנו יותר קל להפתיע כך, אוקיי? אז כן, זה הדיסקליימר הקצר שלי לגבי העניין הזה. קיצר זהו, אז עכשיו בדיוק 12, אמא שלי אספה או אוספת את נעמי מהגן, ותכף אנחנו כולנו ניפגש אצלם. וזהו, נעשה את הג'נדר רביל. כולם כבר פה. Ещё? Подождите. А что там должно быть? Мальчик! Мальчик! Я так и знала, что ты скажешь. Потому что я сразу... Первый мальчик! Первый мальчик! После поколения, поколения девочки!
будет чистить эти комнаты. Они тоже кошки, но я же Маргарита. Все знали, что вы в баре. Потому что ты так... А если была девочка, то все бы знали, что это девочка. Тебе говорила, я тебе говорила. Поздравляю. Я добрый день. Пусть он будет רוצים לראות בול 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 не поняла вот это вот это да здесь папу покажи כן, בן. מה? בן. מלצ'יק, מלצ'יק. מה, אתה רציני? כן. די! מה? למה, מה, מישהו אמר בת? מה? מישהו אמר בת? תגיד אותה, תגיד לי. מה, מישהו אמר בת? אצלנו רק בנות במשפחה. אז ואת המשפחה, אצלך. מישהו אמר לך בת שיש לך פה? לא. אז מה את מתפלא? זה לא 50% בן, 50% בת, אתה יודע. נו, פה זה בן 100%. איי, איי, איי. שפתיים, עיניים. ארובות עיניים, עדשות עיניים. עין, עין, אף שפתיים, ידיים, אצבעות. 1, 2, 3, 4, 5. אני עוזר. זה עצם, הזרוע היד תקין, מוח תקין, כיף בטן תקין, שתי כליות יפות, כיס מרה. אני באמת עוברת לך, כאילו זה... אין לנו בנים במשפחה, זה כאילו... זה הראשון שלכם, לא? השני. השני. מה יש לכם בבית? בת. בת. עכשיו יש לכם בן. כף יד. תראי את הפנים. קוסטה. תראה לי את החתיך. די. קיצור, עשיתם עבודה טובה, חבר'ה. תודה, תודה, השתדלנו. אני רואה שהשתדלתם. תראי, תראי. מתוד. פותח את הפה. אז יצאתי מהמקלחת לפני איזה 5 דקות ובאתי לפתוח את המחשב. ופתאום נזכרתי שבכלל לא סיימתי את הוולוג, כאילו מרוב ההתרגשות של היום, וכאילו אנחנו גם באמצע מעבר דירה, כאילו אני אראה לכם ממש שנייה, אבל אני לא, אני הולכת לסיים את הוולוג ממש עכשיו, אלא רק בשביל הקטע אני אראה לכם. מי שזוכר, היה לנו פה ארון שעכשיו שמנו עליו, פשוט סגרנו את החורים והכל. למה אתה לא מפוקס? או. אז בקיצור, כן, סגרנו פה את כל החורים, כאילו אבא שלי בא לעזור לי וגם קוסטה. וכן, זה כרגע הבגדים שלי. יש פה בלגן אטומי בחדר. זה מצב המרפסת שלי כרגע. כן, כל היום ארזנו. בכל אופן, בלי שום קשר, אני הולכת לצלם גם ולוגים של המעבר, אבל רציתי לסיים את הוולוג הזה. אני, כאילו, אני לא מאמינה שהולך להיות לי בן. זה... ממש עזוי לי בכלל להגיד את זה. תרשמו לי למטה מי שצדקה בחיזוי שלה. וכן, אם יש לכם טיפים לאיך לגדל בנים, אני אשמח לשמוע, כי אין לי מושג. כאילו, אני מכירה את הקונסטרוקציה של הבנות. בנים פחות, אבל כן, בכל אופן, אני ממש מתרגשת. אני תקבור אחרי באינסטגרם, אם אתם עדיין לא עושים את זה, כי אני הולכת לפרסם שם כל מיני תמונות של הבטן וזה, וכל מיני עדכונים וכל מיני דברים כאלה. אז אם בא לכם תעקבו, תירשמו לערוץ כמובן, כדי לא לפספס שום סרטון, שום סרטון ממני. כן, לייק לסרטון, אני מחכה לכם בתגובות, ואנחנו נתפגש בסרטון הבא. איזה כיף! ביי!